תודה שבאת פעם נוספת. זה גם לא היה מובן מאליו שנתנו לי לצאת, אז גם תודה על זה. והאמת היא שזה ערב מיוחד, כי זה היום יום הולדת של אבי מורי. לא דבר שמה בכלל. לא אבל אתה לא פספסת הפעם. אז זהו, הפעם אפילו יפה מאוד, הפעם לא פספסתי, יפה מאוד, אז מישהו הקשיב בשיעור הקודם, שזה גם לא דבר חשוב. והאמת היא שלפני שגם דיברנו על זה, הזכרנו מישהו ששלח לשנינו את השיר של הביטלס, על איך זה הולך, when I'm 64. אז זה הולם את האירוע בהחלט, when I'm 64. וזה קצת מחבר אותם טיפה על הנושא של הדיון שלנו גם, כי יש שם, המשפט שחורז שם את השיר, זה האם שם אותו אדם מתבגר והוא הולך להגיע לקראת גיל 64, ש... במונחים של תוחלת החיים של ה-60 זה משהו שמקביל למשהו כמו 85 או משהו כזה היום. והוא שואל שם, will you need me? will you feed me? when I'm 64. שזה שתי שאלות שהן קצת הפוכות. כלומר, שאלה אחת היא, will you feed me? האם אתה או את תאכילי אותי? בפשטות השיר הזה הוא בפיו של מישהו ששר לאשתו, כך בפשטות, למרות שמי שכתב אותו זה מקארטני בשביל אבא שלו, אבל בפשטות הוא שר את זה לאשתו. הוא שואל את השתי שאלות שונות. הוא שואל את השאלה אחת, will you feed me? האם את תאכילי אותי? האם את תדאגי לי? שאלה שנייה, will you need me? האם תהיי זקוקה לי? שזה שתי סקרות קצת הפוכות, שתי שאלות אחרות שמטרידות אותו, האם בגיל 64 יהיה מי שיעזור לו, והאם הוא יוכל לעזור לאחרים. אני לא אשאל אותך עכשיו איזה מהטרדות מעסיקות את מוכחה, כבר אמרנו שהגיל המקביל הוא 85 בימינו, אז נחכה עוד איזה 20 שנה לקראת השאלה הזאת. אבל יש כאן בשיר הזה, השיר הזה צופן בו איזשהו מבט על הדדיות במערכות יחסים. ועל זה שיש משהו, יש משהו מובנה בעולם הזה, שבו תמיד יש מישהו שזקוק למישהו אחר. אולי קצת נדלג רגע רק לאיזה מדרש מאוד יפה שנמצא בסוף, ובכל מקרה לא היה הרבה סיכוי שנגיע אליו. איפה נמצא? המדרש אומר, בוא ראה כל בריאותיו של הקדוש ברוך הוא לובים זה מזה. היום לובה מן הלילה, והלילה לובה מן היום. כלומר, יש משהו בעולם, הפילוסופים היוונים הקדומים גם התעסקו עם הרעיון הזה, יש משהו בעולם שהוא כל הזמן, יש מישהו שלובה ממישהו, יש מישהו שנזקק ומישהו שנותן, ואז זה מתהפך, כי היום לובה מן הלילה, זה עכשיו בימות הקיץ. אני חייב לומר שכשאנחנו יושבים שם ליד עזה, אנחנו היינו שמחים אם ההלוואה הזאת הייתה, לא הייתה קורית, אם היום הוא היה לוקח לעצמו כל כך הרבה זמן ואנרגיה, אבל בעיקר בימים חמים כאלה, אבל זה אחר כך ישלם את עצמו בסוף, בחורף. היום יחזיר כמה שעות ללילה, כלומר העולם הזה לא בנוי באיזשהו מצב שבו כל בריאה עומדת בפני עצמה, כל בריאה היא מה שקרוי היוונים אוטרקית, היא יכולה להספיק לעצמה, אלא כל העולם הזה הוא כולו מלא בהלוואה והחזרה וכן הלאה. אז יש משהו בהדדיות הזאת שהוא נורא נורא טבעי, נורא נורא פשוט בעולם. והתורה בפרשת השבוע מתעסקת עם הסיפור הזה של הלוואה. בואו נקרא קצת את הפסוקים ואז קצת נדבר עליהם. וכי ימוך אחיך ומתי ידו עמך וחזקת בו
גר ותושב וחי עמך. כלומר, אם אחיך ימוך, אם הוא נמוך יותר, אם חסר לו עכשיו, אז והחזקת בו. אל תיקח ממנו נשך ותרבית, ויראת מאלוהיך לחי אחי וחי אחיך עמך. כספך לא תיתן לו בנשך, ובמית לא תיתן אחיך, אני השם אלוקיך. אז יש כאן ציווי מאוד מאוד חד, מאוד חמור, וחז"ל הוסיפו והחמירו בו הרבה, של לא לתת כסף, לא לתת כסף בריבית, לא לתת כסף תמורת תשלום של ריבית. שזה איסור מאוד מאוד מעניין, קודם כל. כלומר, הוא מאוד מפתיע. הוא נוגד את כל מה שהמערכת הכלכלית שלנו מבוססת עליו. כלומר, כל מה שמחנכים היום בחינוך פיננסי, זה לדאוג לזה שיהיה לך הון שצובר ריבית, מה שנקרא הכנסה פסיבית, נכון? זה השאיפה, כלומר, האדם רוצה, אדם שואף לזה שיהיה לו סכום כסף, קרן שהוא יוכל לשים בבנק וליהנות מהריבית שלה, מהריבית דריבית שלה, וזה כל מה שאנחנו שואפים אליו מבחינה פיננסית, יש דברים אחרים שאנחנו שואפים אליהם בעולם שלנו. והתורה אומרת, לא, אסור לקחת ריבית, שזה, קודם כל, אני קצת רוצה לדבר על הדבר הזה. מה פתאום? מה פתאום שיהיה אסור לקחת ריבית? הרי אם מישהו לוקח, סוחר ממני את הרכב לחודש, אז אני אקח לו דמי שכירות. למה כשהוא סוחר ממני את הכסף לחודש, למה אז אני לא אוכל לקחת ממנו דמי שכירות? זה בסך הכל דבר הגיוני. אני מזכיר את רכושי למישהו אחר, הוא משתמש בו בזמן הזה, אני לא יכול להשתמש בו. למה שאני לא אגבה תשלום על על הדבר הזה? מדובר פה על מקרה מיוחד, וכי ימוך, אחר או, יפה. אז הספורנו אומר, ממש כדברייך, אומר הספורנו, כך עולה מדבריו, אפשר אולי קצת להתווכח, אומר הספורנו, אל תיקח מאיתו, מקור שתיים, כי זה דרך נאות להקימו כשתלווה לו בלי נשך ותרבית. מה זאת אומרת? אומר הספורנו, לא מדובר כאן על איזה כללי גורף, אסור להלוות בריבית. אלא, כן, בהחלט יש מקומות ישיבה בחצר. שמחה. אז אומר הספורנו, זה לא כלל גורף. אם סתם מגיע מישהו והוא רוצה עכשיו לבנות בית, לקחת משכנתה, אין בעיה, אתה לא ריבית. כמו שאתה יכול להשכיר למישהו דירה, אתה יכול גם להשכיר למישהו מיליון דולר שיקנה את הדירה, זה לא בעיה. אבל כאן מדובר על כי ימוך אחיך, על מישהו שהוא ככה תובע בחובות ואין לו כסף וכדומה. במצב כזה אומרת התורה, תעשה איתו חסד. זה הדרך הנאות להקימו, איך אתה משקם מישהו מבחינה כלכלית. אז דבר ראשון, אתה דואג לזה שלא יהיה לו אוברדרפט, שלא יהיה לו את הריבית המצטברת הזאת, שמאוד מאוד קשה להיאבק בה. אז זאת באמת קריאה אחת של התורה. הבעיה היא שבפרשת כי תצא לא כל כך עולה שזה הסיפור. כלומר, בפרשת כי תצא לא מדובר על איזשהו סיפור מקומי של כי ימוך אחיך, איזה מישהו מסכן, צריך לעזור לו וכדומה, אלא אמירה גורפת לו, תשיך לאחיך נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר ישך, לנוכרי תשיך, ולאחיך לא תשיך וכן הלאה. כלומר, יש הנחיה גורפת שכוללת, לא משנה אם זה עני, אם זה עשיר, הוא רוצה לקנות לחם, או שהוא רוצה להקים מפעל הייטק, בכל מקרה, לא מלווים לאחיך בריבית, נקודה. וזהו, זה בואו קצת מחשבה, למה? מה אתה חושב על האיסור הזה? אז קודם כל, ערב טוב. ואני רוצה ברשותך, תחזיר אותנו אחורנית קצת ל... אפשר יש קדימה. לא, לא, אני לא... רוצה להסתכל על הפסוקים קצת. אני... בדרך כלל אנחנו רגילים לחשוב על האיסור להלוות בריבית. אנחנו אבל אף פעם לא כתוב לנו בשום מקום בתורה, כשנניח כתוב לא תגנוב, לא יהיה כתוב לך, וגם אל תעזור לגנב לגנוב. כי כל אחד מבין שכשאם מישהו גונב ממני, אני לא אעזור לו לגנוב. והנה באה התורה ואומרת, אחרי שהיא אומרת, תסתכלו על הפסוק,
שהיא אומרת, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. כשהיא אומרת, אל תיקח מאיתו, אל מי היא פונה? אל המלווה, נכון? המלווה, אל תיקח, אבל בפסוק למד זין, פסוק אחר כך, את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכלך. כבר אמרת את זה. פעמיים, כמה פעמים צריך להגיד לנו את אותו רעיון? אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוהיך, ואחר כך, את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכלך. פעמיים צריך את זה. חכמנו הבינו שיש כאן אמירה כפולה, גם למלווה וגם ללווה. הפנייה היא ללווה, אל תלווה בריבית. עכשיו, כמובן אפשר להגיד תמיד, שכמו שאמרתם עכשיו בצדק, שאנחנו אומרים, אם אתה רוצה להקים מישהו, אל תקים אותו בריבית, כי הוא ייפול. אז אומרים גם ללווה, שמע, ידידנו הלווה, אל תיתן ריבית, כי אתה חושב שאתה תשתקם על ידי הדבר הזה. לא, אתה מתפתה לקחת כסף בריבית, אתה חושב שלא תהיה לך בעיה להחזיר את הריבית, אבל בעצם אתה נופל לבור יותר גדול. יכול להיות. אבל יכול להיות שיש לכם גם אמירה הרבה יותר עמוקה. כשהתורה באה ואומרת ללווה, אל תלווה בריבית, אז היא בעצם אומרת לו, זה לא שאני אומרת לך, אל תכשיל את המלווה באיסור ריבית. היא אומרת, גם לך יש איזושהי בעיה בזה שאתה לווה בריבית. וזה אולי נותן לנו חומר חדש למחשבה, מה בעצם הבעיה באיסור הזה של ריבית. לזה אני רוצה להוסיף עוד הערה אחת קטנה. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר בין זה שאתה הוצאת אותנו ממצרים, וזה שאתה רוצה לתת לנו את ארץ כנען, לזה שאתה אומר לי אסור לקחת ריבית, או אסור לתת ריבית? מה הקשר בין הדברים האלה? אז תמיד אפשר לומר, זה תירוץ קלאסי של חכמים, על מנת כן הוצאתי אתכם ממצרים, כדי שלא תלוו בריבית. אבל אנחנו מחפשים איזושהי זיקה מהותית יותר. אז אני רוצה לצעוד בעקבות רעיון שאותו אומר הרב שם שרון פיילרס, שבעיניי הוא רעיון מכונן. אין שום היגיון באיסור ריבית. כמו שהרב אברהם אמר, אין שום הבדל בין להשכיר דירה לבין להשכיר כסף. שום הבדל. רבותינו הראשונים ניסו לתת כל מיני הסברים לוגיים, אני יכול להיכנס אליהם, שכשאני משכיר דירה, אני גם לוקח איזשהו סיכון, כי אולי הוא יבלה את הדירה, יהיה פחת לדירה, יש, בעוד שבכסף אין שום סיכון, שגם זה לא לגמרי נכון, אין סיכון. שאלו את כל המלווים שילבו הלוואות, והם עדיין מחכים לפרעון חובותיהם. אני עצמי זוכר כמה הלוואות כאלה שנתתי, ואני עוד מחכה לפרעונה, אז יש ועוד איך סיכון. אז, אבל רבותינו הראשונים ניסו לתת כל מיני הסברים הגיוניים. אבל אומר הרב הירש, באמת אין שום היגיון. באמת למה שאדם לא יוכל להלוות את כספו בריבית? אומר הרב הירש, אני הוכיח לך שאין בזה היגיון. כי התורה גם אומרת ללווה, אל תיתן ריבית. מילא אתה אומר, נניח, אתה חושב שזה לא בסדר שהמלווה לוקח ריבית, אבל איזה איסור יש ללווה לתת ריבית? וחכמנו עוד הלכו 8 צעדים קדימה, ואמרו, לא רק שללווה יש איסור לתת ריבית, לעדים יש איסור לחתום על השטר שיש בו ריבית, לסופר יש איסור לכתוב את השטר שבו עוסקים בריבית, ולערב, שערב להלוואה שניתנת בריבית, כל אלה עוברים איסורי תורה. אין דבר כזה במערכת העברית, במערכת המשפטית שלנו. למה הם עושים את זה? אומר הרב הירש, עוד שאלה אחת. למה זה צמוד לפרשת בהר? איך זה נכנס לפרשת בהר? הרי מחצית הראשונה של פרשת בהר עוסקת בשמיטה, עוסקת ביובל. אלה הם שתי מצוות תלויות בארץ, בעוד שאיסור ריבית בכל העולם.
זאת אלה מצוות שכולנו יודעים שבשמיטה וביובל אנחנו בגדול אומרים אלוקים אתה בעל הבית על הארץ. הרי זה המסר הגדול של מצוות השמיטה. אני עובד באדמה 6 שנים, אבל בשנה השביעית אני אומר מכל הכבוד לזה שאני עובד את האדמה, היא שייכת למישהו אחר. עשינו, קנינו, מכרנו, קנינו, מכרנו, שנת היובל, עושים רישאפל מחדש, מתחילים את הכל מההתחלה, כי אנחנו בעצם באים ואומרים, עם כל הכבוד לכישרון המסחרי שלנו, הקדוש ברוך הוא בעל הבית על הארץ. אומר הרב הירש, אתה יכול לחשוב בטעות שאלוקים בעל הבית רק על הנדלן בארץ. אז אנחנו רוצים להגיד לך משהו, אלוקים הוא בעל הבית גם על הכסף, לא רק על הנדלן. אז באים ואומרים לך, תזכורת קטנה, גם על הכסף יש בעל בית. ולכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר לבן אדם, אתה לא מלווה בריבית, כי אתה חושב שהכסף הוא של אבא שלך, ואתה חושב שבכסף אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. לא, אתה מצווה להחזיק את החבר שלך, כי אם החבר שלך נקלע למשבר, אתה מצווה לעזור לו, וכשאתה מצווה לעזור לו, אתה לא עושה על זה קומבינה, אתה לא עושה על העזרה הזאת קופה, אתה פשוט עוזר, ומכיוון שאתה אמור לעזור, אז ממילא אתה לא מתייחס אל הכסף שלך, כאל משהו שתן לכסף לעבוד במקומך, כמו שבפרסומות שלנו, תן לכסף לרוץ, או אני יודע, תן האצבעות ללכת במקומך, תן לכסף לעבוד במקומך, לא, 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 אין כזה דבר. כשאתה נותן למישהו עזרה, אתה נותן לו עזרה נטו. אז זה מעין באמת שאם אני מבין נכון את הדברים שאתה אומר, ושהאוויר שמתכוון אליהם, אז יש הבחנה היא בין שימוש או הופעה של הכסף של רכוש, כלומר, כשיש לי רכב, אז זה איזשהו מופע של רכוש. זה בפועל ההון שלי מתורגם לרכב. ואז אני משתמש, ואם מישהו אחר רוצה, אז עכשיו אני תפסתי. והכסף הוא התמצית של הרכוש כשלעצמו, כלומר, זה לא שימוש, זה לא מופע כלשהו שבו אנחנו יכולים אולי לעשות תורות, ואם אני תפסתי, אז אתה תשלם לי אם אתה רוצה להשתמש במקומי, אלא יש כאן את התמצית של הדבר, הרכוש, והכסף, הבעלות כשלעצמה, היא לא שלי, אני לא יכול להזכיר, לא יכול לעשות כסף על הכסף, כי הבעלות של עצמה היא לא שלי. אני רוצה להתבונן בתשובה אחרת קצת, לשאלה שאתה הצגת, והיא באמת, כן. זה עונה על השאלה של למה כתוב אני לא השם אלוקי. ברור. זה התוצאה. בוודאי, ולכן מאוד מובן, נכון, ולכן מאוד מובן למה כתוב אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לתת לכם את ארץ כנען. אני נותן לכם את ארץ כנען. אני הבעל הבית על הארץ, והכסף הוא התמצית של הבעלות על הארץ, הבעלות על הרכוש. הנדל"ן והכסף הולכים ביחד. אז השאלה שממנה יצאת אל הדברים של הרש"ר, שהרש"ר שמציין אותה, היא באמת התופעה המיוחדת של האיסור על המלווה, שלרוב איסור לא תגנוב, אין איסור לא תגניב. אגב, חז"ל אומרים שבאיסור לא תחמוד, יש איסור לא תחמיד. כלומר, לא כמו שהילדים אומרים, הוא גירה אותי, אז יש איסור כזה, לא לגרות מישהו אחר, לא לגרות מישהו לחמוד, אבל באמת זה מאוד מאוד חריג. מה פתאום שיהיה לנו איסור ללווה? יש פה שני אנשים בוגרים, עושים משהו בהסכמה עם הכסף שלהם, למה שאנחנו נאסור לא רק את האחד שאולי אפשר היה לומר שהוא גוזל, אלא גם את הלווה, מה האיסור שהוא עובר? ויכול להיות, אפשר אולי לראות בסיפור הזה, זווית קצת אחרת, שאולי בעצם הבעיה המרכזית היא בלווה, המלווה הוא בכלל נמצא פה במקרה. רש"י כותב על המילה נשך, ריבית שהוא כנשיכת נחש, שנושך חבורה קטנה ברגלו ואינו מרגיש, ופתאום מבצבץ ונופח עד קודקודו. כך ריבית אינו מרגיש ואינו ניכר עד שהריבית עולה ומחסרו ומונעו.
אז פה קודם כל, רש"י בעצם בא ללמד אותנו עוד לפני המומחים לקורונה, על הרעיון של טור שהוא אקספוננציאלי, שהוא לא ליניארי, אלא הולך וקופץ. בהתחלה נראה שהריבית היא בסך הכל 10% על 100 שקל וכן הלאה, ובגלל שהעלייה היא באחוזים, יש ריבית על הריבית, אז כבר בהתחלה אינו מרגיש ואינו ניכר, עד שפתאום, תוך יומיים צריך לסגור את כל בתי הספר כי הכל מלא קורונה, אז הרעיון הזה של טור אקספוננציאלי, של גידול אקספוננציאלי, זה מה שיש פה בדברים של חז"ל, כך אומר רש"י על הריבית. ואז בעצם, מה הבעיה בריבית? מסביר ספר החינוך. משורשי המצווה, כי האל הטוב חפץ ביישוב עמו אשר בחר. ועל כן ציווה להסיר מכשול מדרכם, לבל יבלע אחד אחר חברו מבלי שירגיש בעצמו, עד שימצא ביתו וכאן מכל טוב. כלומר, יש פה בעצם איזו דאגה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה לנו חינוך פיננסי. הוא אומר לנו, הקדוש ברוך הוא, לא נכנסים לאוברדרפט. כך אומר לנו הקדוש ברוך הוא. לא נכנסים לחובות, לא נכנסים לריבית, ובעצם המוקד בסיפור הזה הוא הלווה. המלווה אין לו בעיה, מנקודת המבט של המלווה, ופה יש הבחנה חריפה בין הרש"ר הירש לבין ספר החינוך, לחדד אותו. הרש"ר הירש אמר, הבעיה היא של המלווה. המלווה בעצם לוקח כאן איזה משהו שהוא אלוהי ומזכיר אותו. גם הלווה הוא מחמיץ פה את הנקודה וכדומה, אבל בעצם הבעיה היא הבעיה העיקרית אולי היא אצל המלווה, שלוקח משהו שהוא מופקע, שהוא שייך לקדוש ברוך הוא, ועושה איתו מערכת כלכלית אישית. אבל אומר ספר החינוך, הבעיה היא המלווה. המלווה הוא מבחינתו, הוא באמת בסדר, כמו שהוא יכול להזכיר את הרכב, הוא יכול גם להזכיר את הכסף שלו, אין שום בעיה. הבעיה היא שיש פה משהו נורא נורא מפתה, שנורא נורא מזמין את הלווה להגיע לאיזושהי הידרדרות פיננסית שהוא לא יוכל לצאת ממנה. עכשיו, מה שככה תפס אותי בדברים של ספר החינוך, זה שני דברים. קודם כל, שהתנהלות פיננסית מופקרת היא איסור דאורייתא. כלומר, התורה היא לא רק מצווה אותנו על כל מיני דברים של קדושה ותפילה ותורה ואיסור ויתר וכדומה, אלא יש איסור מהתורה להתנהל בצורה פיננסית שגויה, וזה חשוב לתורה שזה גם חלק מהסיפור של עם ישראל, שזה יהיה עם שמתנהל בצורה פיננסית נכונה ואחראית. אנחנו עכשיו בדיונים תקשורתיים על החוב שמדינת ישראל לוקחת על עצמה ועל נכדיה וניניה. נראה לי שגם כשהנינים שלך יהיו 64, אז הם לא יספיקו לשלם את כל החובות האלה שאנחנו נמצאים בתוכם. אז קודם כל, ואני לא בא לדבר פוליטיקה, אבל כן יש פה איזה ציווי על התנהלות פיננסית אחראית של הלווה קודם כל. אבל מה שמעניין, אני חושב אפילו יותר, זה שאם באמת צודק ספר החינוך, האיסור הוא על הלווה, הבעיה היא של הלווה שמתנהל בצורה פיננסית לא אחראית ומכניס את עצמו לחובות שלא לו מאיפה לשלם אותם. מה הבעיה של המלווה? המלווה בסך הכל זה, מי זה המלווה? המלווה זה הבנק. זה הבנק זה ששולח לנו הודעות ב-SMS כאלה, הלוואה לכל מטרה, חסר לך במקרה 50,000 שקל וכן הלאה. אז זה הבנק, הוא מספק שירות. בספר החינוך יש אחריות למי שמספק שירות, יש אחריות לחברה שמוציאה אפליקציה למשל, שהופכת אנשים למכורים לטלפון. עכשיו, תגידו, תלכו לבחירים של גוגל, של אפל, של פייסבוק וכדומה, מה אתם רוצים? אני יצרתי כלי, אתה יכול להחליט אם אתה נכנס לפייסבוק 5 דקות ביום או 5 שעות ביום, זו בחירה שלך, אני בסך הכל יצרתי כלי. וספר החינוך אומר, מסביר לנו שזה לא נכון,
שיש אחריות למשווק, יש אחריות ליצרן, ואם אדם משווק פה איזשהו מוצר פיננסי שהוא מאוד מפתה, שהוא מאוד ממכר, אז יש אחריות לבעל הבית, למי שרק מציע את מרכולתו למכירה, והכל בחירה חופשית וכדומה, אבל זה לא נכון. בסוף יש מנגנונים של התמכרות ושל חוסר מודעות שאפשר לשבת עליהם, ויש אחריות גם למי שמייצר, מי שמשווק. הרלב"ג אומר עוד משהו בהקשר הזה. הרלב"ג אומר ש... זה מזכיר לי, שאלו פעם את המנכ״ל או הבעלים של נטפליקס, השירות סטרימינג הזה של, של הסדרות והסרטים, שאלו אותו, מי המתחרה הכי גדול שלך? מול מי התחרות שלך? עכשיו, זה היה עוד לפני כל הדיסני פלוס, שזה כל המתחרים האמיתיים שלו, אז הוא ככה הרגיש על דג העולם, והוא אומר, באותו רעיון, יש לי רק מתחרה אחד. המתחרה שלי הוא שעות השינה שלכם. כלומר, אני המתחרה בשעות השינה. אני בא לאדם שמגיע הביתה מהעבודה ב-10 בלילה, והוא נמצא עם... עושה דברים אחרים בבית עד 10 בלילה, ואז הוא רוצה ללכת לישון, ואני מתחרה בו. הוא צריך ללכת לישון, זה מה שהגוף שלו מבקש, זה מה שנכון, כדי שהוא יהיה... זה לא טוב. רגוע, בשבילי זה לא טוב, אני צריך למכור לו עכשיו עוד סדרה, אני חייב לגרום לו לעשות את הקליק הזה על חשבון שעות השינה שלו, זה המתחרה שלי. אם אתה היית אומרת, המתחרה שלי זה הזוגיות שלו, המתחרה שלי זה דברים אחרים שלו, זה הילדים שלו, כל הדברים האלה זה המתחרים, כך אומר הבעלים של נטפליקס. עכשיו, בעצם מה זה אומר? זה אומר שכשיש מחקרים על בעיות שינה חריפות שיש בעולם המערבי, אז כל אדם עם השורה קורא את המחקרים האלה שמדברים, אגב בישראל זה אחת המדינות הכי גבוהות, שנערים ואנשים מבוגרים לא ישנים מספיק וזה פוגע להם בתפקודים וכדומה, כל אדם קורא את זה ועצוב, והבעלים של נטפליקס קורא את זה ושמח. אומר הרלב"ג, אומר הרלב"ג, ככה במקור 8, זה מבואר מתכונת המלווים בריבית, כי הם התחכמו בכל עוז לעני אחר. מלווה בריבית, מה הוא צריך, מה הוא חייב שיהיה? עניים. הוא צריך עניים. אין לו אינטרס. אין לו אינטרס שתהיה חברה שוויונית, שתהיה חברה שכולם שמחים בחלקם. יש לו אינטרס, ממש כמו אותם אס-אמסים, שאולי תחדש את הרכב, כבר שנתיים לא קנית רכב חדש, אולי קח 50,000. כי האינטרס של המלווה בריבית, זה שיהיו אנשים שנמצאים בגוף פיננסי, שהם או שהם עניים באמת, אובייקטיבית, או שהם מרגישים שהם עניים, והם חייבים לצרוך עוד ועוד. ולכן אומר הרלב"ג, יכול להיות שהעסקה כשלעצמה, היא הוגנת. הלוויתי לך מיליון דולר, אז הגיוני, אני תשלם לי על זה, בסוף אני, אתה עושה משהו עם הכסף הזה, יש סיכון וכדומה. אבל איזה חברה זה מייצר? זה מייצר חברה שבה כל מי שיש לו רוצה שיהיה את מי שאין לו, את מי שצריכים עוד, ולכן חברה כזאת לא תעמוד. קודם כל, הרלב"ג הזה הוא מדהים, ואני רוצה אולי טיפה לסחוב אותו לאיזשהו, לשתי זוויות. אחת שמאוד מאוד מעוררת הזדהות, השנייה שגם מרימה אותנו לאיזה קושייה. יש סיפור, זה לא סיפור, זה סיפור אמיתי, זאת אומרת, מכתב שהרב שניאור זלמן, או שלמה זלמן שרגאי, שהיה מראשי המזרחי בשנות ה... לא יודע, 40-50, שולח אל הרב קוק בתחילת שנות ה-20 וה-30, הוא שולח לו מכתב שזאת שאלתו. כבוד הרב, רבים תוהים בשאלה האם תורתנו הקדושה היא סוציאליסטית או קפיטליסטית, והאם כבוד הרב יוכל לחוות את דעתו בעניין. עכשיו, למותר לציין שהרבה נתלו על כל מיני פרשיות בתורה וסחבו את זה לכל מיני מקומות. מצד אחד,
בתורה יש כזה דבר שנקרא יובל. אגב, הפרשה המרכזית לדיני הכלכלה, או לתפיסה הכלכלית של התורה, היא פרשת השבוע שלנו. אז הרבה נתפסו לזה שיש יובל. יובל זה נשמע כמו סוציאליזם בטהרתו. זאת אומרת, אתה מאפשר לאנשים לשחק קצת עם הנדלן שלהם כמה שנים, אבל אחרי כמה שנים אתה מחזיר את הכל להתחלה. אתה מאפס את זה מההתחלה. זה ממש כזה סוג של סוציאליזם וקומוניזם. מצד שני, יש עבדים, יש עבד עברי, יש מערכת שלמה של דיני מסחר, שמן דחר שמי בעולם סוציאליסטי. אז קיצור, הרב קוק, אז שרגאי שואל את הרב קוק, מה עמדת התורה? הוא אומר, הרב קוק, תדע לך, בתורה אין השקפת עולם כלכלית. התורה לא אומרת, מי שיגיד לך שהוא יכול להוציא מהתורה מהי השקפת העולם, הוא לא אומר אמת. אי אפשר להוכיח מהתורה מהי השקפתה. אני כן יכול להגיד לך משהו אחד. התורה עושה הכל ודואגת שלא יהיו יותר מדי עשירים ולא יהיו יותר מדי עניים. הכיצד? היא אומרת לעשיר, תשמע, אסור לך לקחת ריבית. כבר הרגת חצי מההזדמנויות להתעשר. היא אומרת לו, אתה צריך להניח לקט שכחה פאה. פעם בשבע שנים אתה צריך לעשות ככה. היא דואגת לזה שהעשיר לא יוכל להיות יותר מדי עשיר. היא גם דואגת לזה שאני לא יוכל להיות יותר מדי עני, כי היא נותנת לקט שכחה פאה ומעשר עני ועוד ועוד ועוד. היא לא אומרת לנו מה השיטה הכלכלית, אבל היא כן אומרת לנו שצריך לצמצם את הרווחים כמה שרק אפשר. את הפערים. אז זאת הערה אחת שנדמה שהרלב"ג ממש ככה מתכתב עם הדבר הזה. איסור ריבית בעצם מבקש להגביל ולרסם את בעלי ההון שלא ילכו ויתעשרו על ידי זה שהם יעודדו את תרבות ההלוואה של אלה שאין להם כדי שהם יוכלו להתעשר יותר. אז זאת הערה אחת שבהקשר הזה הרלב"ג ממש משתלב עם הדברים של הרב קוק. אבל כאן אני רוצה להעיר הערה. כלכלה, שאנחנו מכירים אותה, היא בנויה על עידוד צריכה. הרי אם כל בני האדם יסתפקו במועט, וכל בני האדם יגידו לעצמם, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, אם ככה תראה הכלכלה, היא תגווע ותתנוון, והיא לא תצמח לשום דבר. הרי כשאנחנו רוצים לפתור כלכלה, אנחנו בודקים אותה בין היתר על ידי הצמיחה. איך יש צמיחה? צמיחה יש על ידי צריכה. כשיש יותר צריכה, כשבני אדם צורכים יותר, אז ממילא המשק צומח, ככה העסק זל. יש יותר ייצור. מה זה? יש יותר ייצור. כדי שתהיה צריכה יותר גדולה, מישהו צריך לממן את הצריכה הזאת. מישהו צריך לדאוג לכך שתהיה צריכה יותר גדולה, וזה בעצם נעשה על ידי ההלוואה. מי שיש לו כסף, מלווה לא רק לעני, במקרה של הרלב"ג זה לעני, אבל בוא נניח שאני לא עני, אבל אני רוצה להשקיע, אני רוצה לבנות מפעל, אני רוצה לזרוע, אני רוצה לעשות הרבה פעולות שבשבילהם צריך כסף, שהם יעודדו את הצמיחה של המשק. מישהו צריך להזרים כסף לדבר הזה. כדי שמישהו יזרים את הכסף הזה, צריך שיהיה לו אינטרס להצמיח את הכסף הזה, להזרים את הכסף הזה. וכאן בעצם, מה שאומר הרלב"ג, נתקל באיזשהו מקום בכלכלה המודרנית. שהכלכלה שלנו היא לא בנויה על זה שהם התחכמו להעני את האחרים. הם לא בהכרח היום רוצים להעני את האחרים. הם רוצים להגדיל את קצב הצמיחה. וכדי להגדיל את קצב הצמיחה, צריך לייצר כסף עם ריבית. וזה בעצם האתגר שעומד לפתחו של הנימוק הזה. כי הנימוק הזה שאומר, אני לא רוצה לעודד את העוני, וזה אני מבין, כמו שהרב קוק אמר, אני מגביר את העשיר כדי שלא יגביר את העוני ויגביר את הפער בינו לבין העני. מהצד השני, צריך לבחון איך האיסור של הריבית לא יוצר לנו משק מאוד מאוד סטטי, משק מאוד קבוע שלא מתפתח קדימה. כן. אני רוצה לשאול
בקיצור, זה חוקי לגמרי. אנחנו משתמשים במושגים, גם השאלה של לרב קוק, ואנחנו משתמשים במושגים מודרניים, האם זה קפיטליזם או סוציאליזם או משהו כזה. קודם כל, העניין הזה של הלוואה, זה נראה לי פשוט עזרה לזולת. זאת אומרת, זה לא בא ממקום תועלתני שלי וזה. ובאמת העניין הזה שברגע שתהיה ריבית, אז זה הופך להיות למשהו כלכלי, ובאמת זה, המטרה היא להעני באמת את האחר, או לגרום לאחר תחושת עוני. המילה שאני כן הייתי שמה סביב הכלכלה התנכית, כן? זה סולידריות, סולידריות חברתית. זה פה כל הנושא של פאה ושכחה וכולל הלוואה שאחד זקוק לשני, אז באמת הצורך הוא חייב. זה שיש מצווה להלוות, זה נושא אחד. בוודאי למי שנמצא במצוקה, או כדי שהוא לא יגיע למצוקה, זה שיש מצווה של התורה להלוות, עם כסף תלווה את עמי, וחכמנו פירשו. שזוהי מצווה, על זה אין ויכוח, את צודקת 100%. האם העובדה שיש מצווה כזאת אומרת שקטגורית אין הלוואה לצרכים עסקיים, הרב אברהם בצדק הוכיח מהפסוקים שלא כדברי הסטורנו, שהאיסור של התורה להלוות הוא איסור גורף, הוא לא רק איסור... בריבית. בריבית. האיסור להלוות בריבית הוא לא רק... כשזה פוגע בסולידריות ופוגע בעזרה לאדם שנמצא במצוקה, אלא האיסור הוא איסור גורף. מה שאומר שכנראה התורה באיסור הריבית מעוניינת לומר משהו יותר רחב או יותר עמוק מאשר רק אל תפגע בסולידריות או אל תפגע בעני. היא אומרת משהו יותר מזה. הרלב"ג אומר, היא אומרת משהו יותר מזה, כי על ידי זה שאתה מתרגל להלוות בריבית, אתה תרצה ליצור מעמד שיצטרך אותך כל הזמן. ואז הוא מחזיר אותנו בעצם לנושא של העוני. אבל בפשט המקרא זה לא דווקא. אם אני מלווה לך 100 שקל, ואני יודעת ש... ואני מבקשת ממך 120 שקל, אני אגרום לך ללוות את הזה, אבל אם אני יודעת שאתה תחזיר לי רק 100 שקל, אז אני פשוט, זה אני לא אשכה. נכון מאוד, אבל אם אני עכשיו רוצה ללוות 100 שקל, לא בשביל, לא בגלל שאין לי לחם לאכול, אלא אני רוצה ללוות לא 100 שקל, אלא 100,000 שקל, כדי לבנות מפעל, זה המפעל השישי שיש לי כבר, אני שואל, כאן השאלה היא, למה, אני הרי הולך להרוויח כסף ב-100,000 שקל. אז למה שהוא לא ירוויח? יפה, זה בדיוק השאלה. הרי אני הולך ב-100,000 שקל שאת נותנת לי כהלוואה, אני הולך לבנות מפעל, והמפעל הזה ירוויח מלא כסף. למה שאת, את נותנת איזה לשנה את ההלוואה, באותה שנה את היית יכולה לבנות מפעל, אבל במקום הזה את נותנת לי לבנות מפעל, למה שלא תתחלקי איתי ברווחים? אם הם מתייחסים לזה כל השנה ולא כל השאלה, אם במקרה הזה אני מחויבת לתת לך את ההלוואה, אולי לא מחויבת, אבל ודאי שאסור לך לקחת ממני ריבית. נכון. זו השאלה נעת. יפה, ואני יכולה לעשות את השיקולים שלנו, אז אתה תלך למישהו אחר. טוב, בוא נמשיך. אנחנו נצטרך קצת להתקדם, כיוון שזמננו גם הולך ומתקדם. אומנם המדרש שהזכרנו בתחילת השיעור אומר שהיום לובה מן הלילה ושהזמנים הם ככה קצת בנחת וזורמים והכל, אבל אצלנו זה לא ככה. כשזמן זה זמן אז אנחנו צריך לסיים עוד כ-18 דקות, אז נתקדם קצת. אז באמת שזה גם רעיון, אולי התורה בכלל מבקשת מאיתנו להיות קצת יותר זורמים ומישים כל ה... קטגוריות האלה, יש משהו נורא לא זורם בהלוואה, יש גם, אגב, הלכות ריבית גם יש בהם משהו לא זורם, אתם יודעים שאחת המשניות בפרק איזה הוא נשך, פרק
שעוסק במסכת במציע בהלכות ריבית, גם מדברת על זה שאסור לאדם להגיד לחבר שלו, אתה תעדור אצלי בגינה היום, אני אחרוש אצלך בגינה מחר, כי זה, כי אולי החרישה שאני אעשה אצלך מחר יותר קשה מהעידור שאתה תעשה אצלי היום, ויכול להיות שיש פה איזשהו חשש ריבית, אז יש משהו גם קצת לא זורם לפעמים גם בהלכות ריבית. אבל רגע נחזור אלינו. אז באמת אבא תיארת את הפער שיש בין התפיסה הכלכלית של הרלב"ג, של הרב קוק, שמבקשת לומר שאנחנו צריכים להיות חברה שבה העשירים לא יתעשרו יותר מדי, אני לא יטענו, לא יענו יותר מדי וכן הלאה, ושיש פער בין התפיסה הזאת לבין העולם שלנו, שהוא באמת כל כולו מבוסס צמיחה, כל כולו מבוסס את היכולת הזאת שמישהו ילווה למישהו אחר, ושהכסף תמיד יזוז וינוהל וכדומה. ובאמת בחודש האחרון למדו את הלכות ריבית בדף היומי. ובשיעור דף היומי ביישוב, אז ככה לאורך כל הלימוד, אז עלו כל השאלות האלה של רגע, הגמרא אומרת דברים כל כך נוראים ואיומים, ריבית, אבל שנייה, אבל זה הכל, הכל היום, כל הכלכלה שלנו מבוססת על זה, כל החיים שלנו מבוססים על ריבית, על זה שהיום גם בחשבונות הבנק כבר עצם יש לך כסף, אז הוא כל הזמן עושה ריבית. אם בחשבון הבנק שלכם זה לא ככה, אז תדברו איתם, זה שיטיבו את התנאים. זה חשוב, זה חשוב. אז יש, היום כאילו לאורך כל שיעורי הדף היומי מצאתי את עצמי כל הזמן אומר, לא, היום אנחנו מבינים שזה לא ככה, היום זה חיוני, היום זה חשוב, היום זה נצרך, ריבית זה דבר נורא נורא מרכזי ואין מה לעשות וכדומה. ואז הגיע, איפה זה? ואז הגיע סוף הפרק. ואז הגיע סוף הפרק, לפני כמה ימים. והגמרא במסכת בבא מציע אומרת ככה, בסוף, ממש בסוף הפרק, איזה הוא נשך, שהוא אחד הפרקים שידועים כפרקים סבוכים ומאתגרים, אבל הדף האחרון שלו יש בו ככה קצת אגדות, קצת למשום, אז ככה רציתי להתרווח, אמרתי את הדף הזה נריץ מהר אחרי כל הדפים הקשוחים, ואז נתקלתי במשפט הבא. תניא, רבי שמעון אומר, מלווה ריבית יותר ממה שמרוויחים, מפסידים. ולא עוד, אלא שמשימים משה רבנו חכם ותורתו אמת. ואומרים, אילו היה יודע משה רבנו שיהיה רווח בדבר, לא היה כותב. אז יש פה משפט קצת חידתי, כי צריך לקרוא אותו, ההפך. זה לא שמלווים, מי שמלווה בריבית עושה את משה רבנו חכם ותורתו אמת, אלא הוא עושה את משה רבנו טיפש ותורתו שקר. עכשיו, הגמרא לא רוצה לכתוב את המילים החריפות האלה, אבל אין מה לעשות, צריך לפרש אותן כדי שנבין. בעצם מי שמלווה בריבית, הוא אומר שמשה רבנו לא היה חכם ושתורתו אינה אמית. מה, למה, מה, מה, מה הוא אומר אותו מלווה בריבית? הוא אומר, אם הוא היה יודע משה רבנו שיהיה רווח בדבר, לא היה כותב. כלומר, כל המלווה בריבית האלה, מה הם אומרים כל הזמן? לא רלוונטי, זה פעם הייתה להם תפיסה כלכלית מיושנת. הם לא הבינו שכלכלה זה דבר שמבוסס על צמיחה, ושצמיחה זה מבוססת על צריכה, וצריכה מבוססת על הון והון וכדומה וכו'. הם לא הבינו, משה רבנו לא חכם ותורתו אינה אמת, כך אומרים כל מי שמלווים בריבית, ואומרים יאללה, היום אנחנו יודעים שצריך להתנהל אחרת. שזה משפט מאוד קשה, מאוד חזק. עכשיו, אנחנו גם יודעים שהמשפט הזה לא יושב על וקום. הרי כולנו היום לווים ומלווים בריבית. כולנו, גם מי שלא לקח משכנתה, בפועל
בדרך כזאת או אחרת, כל ההתנהלות הכלכלית שלנו היא 100% ריבית. אין שם, אין גרם של התנהלות כלכלית מאשראי וצ'קים ותשלומים בסופר. אין גרם של התנהלות כלכלית בחיים שלנו שלא כל כולו גדוש בריבית, זה כל החיים שלנו. איך זה קורה? מה, אנחנו עוברים על איסור תורה? חלילה, חלילה. יש היתר עסקה. היתר עסקה, זה אומר שיש איזו פתקה כזאת שתלויה באיזה חור בסניף של איזה בנק, שכתוב עליה, אני לא אכנס אפילו למה בדיוק כתוב עליה, אבל... דיינו בזה שאף אחד לא מבין. אף אחד לא מבין, וגם אף אחד אין כוונה לקיים, וכבר היו כל מיני משפטים מעניינים על זה. איזה פלפול כלשהו שאומר אני לוקח ריבית ובעצם הריבית היא לא ריבית. עכשיו, ואנחנו חיים זה בשלום. אגב, אתם יודעים מי לא חיים זה בשלום? חלק גדול מהמוסלמים. המוסלמים לא קנו את הטריק הזה, ואכן בנקאות איסלאמית היא אירוע כלכלי מאוד מאוד מעניין, כי הם באמת, הם באמת שומרים על איסור, את איסור ריבית, וזה אירוע מורכב יותר. אבל, כן, גם היום שוב, כמובן בהכללה, אני לא מכיר עכשיו פטוות אסלאמיות וכדומה, אבל בהכללה, בעולם המוסלמי, איסור ריבית נשמר בהרבה יותר פרקטיקה מעשית מאשר בעולם היהודי שבו הוא נעלם לחלוטין. אגב, רק אומר שכדאי לא להיקשר בזה, כי אנחנו כבר כל כך רגילים לזה שיש, שמותר לקחת דברים בריבית שאנחנו לפעמים, לא יודע, בהלוואה בן אדם לחברו וכדומה, יכולים בכלל, זה כבר נראה לנו כהיתר, שאין דבר כזה ריבית. ובעצם, הגמרא הזאת יש בה משהו נורא, מאוד מאוד נוקב, ושמעורר את השאלה, אם אני אנסח את זה בלשון של רבי שמעון, שמלווה ריבית הם מרוויחים המון, אז אנחנו יודעים מה הם מרוויחים, מה הם מפסידים? האם הם גם מפסידים משהו? האם יכול להיות שמשהו בהתנהלות של הכלכלית שלנו, עם כל הצמיחה והצריכה וכל הבלגן, יש פה גם איזשהו הפסד, איזשהו פער, וגם באמת, וגם ברמה המעשית, אני תוהה בזה הרבה, ובעיקר סביב הפרק הזה, ככה הרבה נשאלתי ושאלתי וככה הייתי בהרבה התלבטויות והיוועצויות בשאלה, עד כמה, האם יש מקום לחדש את האיסור הזה, לרענן אותו, לנסות לאמץ אותו, אולי לקחת משכנתא זה לא רעיון כל כך מוצלח. כלומר, מה יש, או שבאמת זה אות מתה, נכתוב על איזה פתק, היתר מכירה, היתר עסקה, היתר מכירה, היתר מה שנרצה וזה. האמת היא שזה גמרא, באמת הגמרא היא גמרא מדהימה, אני רק רוצה לגעת בנקודה אחת, אפילו ברמה הספרותית של המשפט הזה. מלווי ריבית יותר ממה שמרוויחים, מפסידים. יותר ממה ש... זה אמירה כלכלית או אמירה ערכית? אז הפרשנות מתלבטת, מה הכוונה? האם הכוונה היא בגלל שמלווי בריבית, הם באים לעשות ביזנס, על הכסף שלהם, ובסופו של דבר עסקיהם מתמוטטים מכל מיני סיבות, כי הכל נהיה לופט גשפט, כשנהיה לופט גשפט אז הכל מתמוטט. האם זה מה שהגמרא אומרת? ההרגשה שלי שזה לא מה שכתוב כאן, לא כתוב כאן שהם מפסידים בעסקים שלהם, כי אני חושב שמה שכתוב כאן, תראו את סוף הטקסט, ולא עוד, אלא שמשימים משה רבנו חכם ותורתו אמת, כמו שהרב אמר, שהכוונה היא שהופכים את משה לטיפש, ואומרים, אילו היה משה רבנו יודע שיהיה רווח בדבר, לא היה כותבו. זאת אומרת, אילו היה יודע שיהיה רווח בדבר, לא היה כותבו. שינצלו את זה. מה שמפסידים. שינצלו. אילו היה יודע שיש רווח בדבר. כשמישהו אומר לכם, אל תגנבו, הוא לא חושב שכשמישהו היה כותב את הטקסט הבא, אם היית יודע שכשאתה גונב, אתה מקבל את כל המוצר שגנבת. נו מה, מישהו לא יודע שכשאני גונב, אם גנבתי אוטו, יש לי עכשיו אוטו? אם קיבלתי ריבית על מיליון דולר, קיבלתי 100,000 דולר, צריך הרבה אינטליגנציה כדי להבין שאת המיליון הפכתי לשניים? מה זה אילו היה משה רבנו יודע שמרוויחים בדבר? יש בן אדם צריך משה רבנו כדי לדעת שמרוויחים בדבר?
כל מלווה בריבית מרוויח. אז אברהם ניסה להגיד, אם היית יודע כלכלה וצריכה וצמיחה, אבל פשט המילים הוא לא מה שאמרת, פשט המילים הוא, אם היה יודע משה רבנו שיש רווח בדבר, אם היית יודע שמרוויחים מאיסור ריבית, מי לא יודע שמרוויחים מאיסור ריבית? אם היית יודע כמה חזיר טעים, היית עושה חזיר? זה פחות או יותר מה שהטקסט אומר, ברור שמשה רבנו יודע כמה מרוויחים. אמור כתב את זה. בסדר גמור, אז, אבל הרי זה בדיוק הנקודה, כאילו הטקסט בא לומר לך, תשמע, גם משה רבנו, אתה יודע מה אתה, אתה יודע מה אתה מרווה, המלווה בריבית, מה אתה מפסיד? לא שאתה מפסיד כסף, את הכסף אתה מרוויח, וגם משה רבנו ידע שאתה תרוויח כסף, אבל אתה מפסיד משהו, כי אתה לא יורד לעומק כוונתו של משה רבנו. אתה כאילו חושב שמשה רבנו טועה ב... הוא כאילו מנותק, הוא לא מבין שום דבר. זה אולי ההפסד הכי גדול שלך. כשאתה מודד את משה רבנו באיזושהי עמת מידה כלכלית, משתנית, אתה אומר, מה משה רבנו, מה אתה מבין בחיים? מה, אתה באמת חושב שמשה לא מבין את זה? את זה שמרוויחים כסף מאיסור ריבית, משה לא יודע? גם משה יודע את זה. אבל כל ילד יודע את זה. אתה לא מבין שהפסדת משהו באיסור ריבית, משהו שנתנו לך הזדמנות לעשות עם הכסף שלך, ואתה במקום, עכשיו כאן אפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים, במקום לעשות עם הכסף שלך חסד וצדקה, כמו שהזכרת לפניכם, סולידריות, אתה חושב, מדדת את הכל במדדים גשמיים. אתה לא מבין כמה הפסדת. יכלת להפוך את הכסף שלך למנוף ליצירה שאתה תיצור ואתה תבנה. יכלת לעשות עם הכסף שלך משהו שאתה מחזק את החברה ומגלה סולידריות ונותן צדקה. יכלת להפוך את הכסף שלך למשהו שהוא הרבה הרבה יותר משמעותי, ובסופו של דבר אתה מפסיד. אבל ההפסד היותר גדול שלך הוא שאתה לא מבין למה משה התכוון. כי אתה חשבת שבאמת משה לא מבין ביזנס. משה אשכרה מבין מה זה ביזנס. אבל משה מבין שיש משהו בחיים שהוא קצת יותר מביזנס. אז זאת הערה ראשונה שאני רוצה לומר. אבל הערה שנייה, יש לנו דקה. אני רוצה לומר משהו נוסף שקשור להערה שהיה. תראו, היתר עסקה הפך להיות לאחד מהדרכים היותר מהותיים כשדתיים או חילוניים רוצים להגיד לרבנים, כשאתם רוצים להתמודד עם כל בעיה של מפגש בין התורה והמודרנה, אתם יודעים להסתדר. יש לכם בעיה עם חמץ, מכרתם את החמץ. יש לכם בעיה עם שמיטה, מכרתם את האדמה. מכירים את זה שביקש יותר לעשן סיגריות, אז הוא אומר, לעשן סיגריה בשבת, אז שואל אותו, איך אתה מאשר? מכרתי את הריאות שלי לגוי. קיצור, אפשר לפתור כל בעיה. אז למה אתם לא פותרים את הבעיה? עכשיו, זאת, היתר עסקה הוא אחת הדוגמאות המרתקות באמת לשתי הלכות, אני רוצה לדבר על שתי הלכות שהן לכאורה סותרות זו את זו בצורה הכי מהותית. רב אברהם הזכיר את דוגמה אחת שמתה חברה. מחקנו את איסור ריבית לגמרי. כלומר, בכלכלה שלנו, בבנקים, ברשויות, בארנונה, בכל דבר אנחנו כל הזמן עושים ריבית, והכל עם איזה יותר עסקה שאף אחד לא מבין מהו. וזה בהרשעת חכמנו, רבותינו. מהצד השני, חכמנו לקחו את איסור ריבית מדאורייתא, והקצינו אותו לרמות שאין לנו יכולת לחיות איתן. אני אתן רק דוגמה פרוטה. מי מאיתנו לא קורא לו שהוא מבקש מהשכן שלו חמש ביצים, או שקית חלב, קרטון חלב, או, אתם יודעים שזה בהלכה כתוב שאסור לעשות את ההלוואה הזאת. למה? מכיוון שאתה לוקח את החלב או את הביצים, כשמולים נניח, קרטון חלב עולה 5 שקלים, בעוד שבוע כשאתה תחזיר את הקרטון חלב, זה במקרה טוב שתזכור להחזיר אותו בעוד שבוע, יכול שתזכור להחזיר אותו רק בעוד חודש, הוא כבר בקצב עליות המחירים שלנו, הוא כבר עולה 5.5, ואז אתה מחזיר בעצם קרטון חלב, שהוא ריבית, שהוא 5.5 שקלים. חז"ל אמרו, זה נקרא, בלשון חכמנו, שאה בשאה.
העיקר שיהיו טובים. אבל חכמינו אמרו שזה אסור. חכמינו אמרו שאסור לך, קיבלת הלוואה. ועכשיו אתה מחזיר את ההלוואה, אבל חוץ מזה שאתה מחזיר את ההלוואה, אתה גם אומר למלווה, תודה רבה. אסור. מתי אתה אומר לו תודה? תודה זה ריבית. תראו לאיזה הקצנה חכמים הלכו כשהם רצו לומר כמה ריבית חמורה. ומהצד השני, מה שהרב אברהם אמר, שבימינו הפוסקים נטרלו את איסור הריבית וכמעט הפכו אותו לחסר משהו. מה שאני לוקח מזה זה דבר אחד. ואני חושב שחכמינו רצו שנחיה במתח כפול. הם לא רצו, הצעה אחת, מה שהרב אברהם אמר, אולי באמת הגיע הזמן שנחזור קצת לאיסורי ריבית של התורה. יכול להיות, זאת אפשרות אחת. יש אגב בנק אחד כזה בישראל, שבאמת אני תרמתי לו גם את סכום הקש לי מניה בו, קוראים לו הבנק החברתי, בנק אופק, שהוא בנוי על זה שהלוואות ניתנות בלי ריבית. שהוא סוג של מח, אבל הוא לא עובד על שיטה של מח, שהוא בנק, שבאמת הוא בנק לכל דבר בעניין בלי ריבית. ממה הוא חי של התרומה? אני נתתי את התרומה ולא שאלתי איך הוא מתפקד. לא, אני לא חושב שהוא לא ניתן. לא, אני לא רוצה להגיד איך שהוא חי, אני לא יודע. אבל אני חושב שהפתרון הוא אחר. או ההתבוננות היא אחרת. מצד אחד, חכמים באו ואמרו לנו, תדע לך שאיסור ריבית, הוא באמת, תיקח אותו עד הקצה. תיקח אותו עד הקצה, כי באמת אתה צריך להרגיש שכשאתה נותן הלוואה, אתה עושה חסד עם בן אדם, ואתה לא עושה שום חשבון, אתה לא מקבל מזה שום טובת הנאה, כולל לא אמירת תודה, כולל גם האופציה שאולי עכשיו נתת לו קרטון חלב, ובעוד יומיים זה יהיה שווה שקל וחצי או חצי שקל יותר, לא, אתה לא תקבל שקל וחצי יותר. זה הקצה האחרון. הקצה השני של חכמים, שבאו, התורה לא התכוונה לומר שאנשים לא יעשו עסקים, ומכיוון שהתורה אין לה בעיה מהותית עם עסקים, אז צריך איזושהי מתכונת מסוימת איך לעשות את העסקים בצורה שהיא אכן תהיה איזה סוג של שותפות בין המלווה והלווה, וברגע שמופכים להיות שותפים עסקיים, אז באמת אין בזה בעיה של ריבית, וזה הבסיס העקרוני של היתר העסקה. יש גם מצד אחד רצון לשמור על המתח של התורה שאומר באמת באמת אני לא רוצה שתהפוך את הכסף שלך לאמצעי שמנטרל את הסולידריות ואת העזרה ההדדית ואת הצדקה, ומצד שני כשעושים עסקים עושים עסקים. טוב, אנחנו צריכים לעצור כאן. תודה רבה, שיהיה יום הולדת שמח. כמה כסף מרוויחים?